הכירו את קשת, שלל צבעים היא לובשת. התדעו למה קשת נרגשת, צבע חדש בכל יום היא פוגשת. אדום, צהוב, לבן, כחול, ירוק, ורוד, חום, סגול, לובשת ופוגשת את כל צבעי הקשת, את כל צבעי הקשת. הצבעים של קשת. איזה יום נפלא. באיזה צבע לך לקשת היום? היום יהיה לקשת יום Dziś będzie dzień שחור. czarnego. שחור. קשת מצאו משהו שחור. Na dzisiejszą wycieczkę מה שחור תלבש jest צהוב czarny קשת? pudełku האם השעון Czy שחור? zegarek jest czarny? לא, Nie, השעון zegarek אדום. jest czerwony. האם Czy torba jest המגלבש czarna? שחור? Nie, לא, torba jest szara. המגלבש אפור. Czy poduszka האם jest czarna? הכרית שחור? לא, Poduszka jest fioletowa. הכרית Czy סגול. czapka האם jest czarna? המשמשת שחור? כן, המשמשת שחור. שלום, שלום, סבא בצבע למחדדים מצייר בקבע, כל הצבעים מכל הגבעים כבר ערוכים כמה ומוכנים. הנה הדף, הנה מברשת. מה מקשת היום גברת קשת? Dziś się doczeka? ציור שחור. כסל הולכת, ציור שחור. אני מבקשת ציור שחור. כסף ביקשה ציור שחור. בבקשה. ציור שחור. כסף ביקשה ציור שחור. בבקשה. Czarny obraz. Dziadek ci go wręczy. כסף אמא, תסליחי, כנראה כולן בדם צהוברים. כסף כל כך הרבה, המון דברים שחורים. כסף מכונית שחור, משאית שחור, שער שחור, ארנב שחור, ברווז צהוב, ברווז, קוף שחור, דובי שחור, עכביש שחור. את כולם אחרי וכולם, את וכולם, כולם, חניכת גצל משימו כולם, את כולם, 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 אחד, הסליחה. יום נפלא היה לי, יום כל כך נעים, העולם מלא בצבעים, ענן לבן, רקיע כחול, אדום הפרח, צהוב וחול, פרפר אפור ועשב ירוק, ושמש צוחקת אליי מרחוק. יום נפלא היה לי, יום כל כך נעים, העולם מלא בצבעים. פרי TV מציגה
מחיר ברזל. רק בפרי TV המחיר ברזל, ולא משתנה לעולם. לא קופץ אחרי 3 חודשים, לא מטפס אחרי שנה, ולא שותה לכם את החשבון. עוברים עכשיו לפרי TV ונהנים מהערוצים הישראלים שאתם אוהבים. 11, 12, 13, 14 ועוד עשרות ערוצים נוספים. וגם 10 ערוצי ספורט כולל ספורט 5 4K. וגם 12 ערוצי ילדים. וספריית VOD ענקית עם סרטים וסדרות. וגם בלעד.